אלו שאני לא רוצה להגיע היום, אבל אני שמחה את המקומה להזמין את אסף ברטון, שהוא פעיל ידע חופשי, תרבות חופשית, תוכנה חופשית. בשנת 1999 יסד את פרויקט בן יהודה, המפיק ומנגיש מהדורות אלקטרוניות של נכסי הספרות העברית, מתנדב בויקיפדיה משנת יסודה של 2001, כותב ומתחזק תוכנה חופשית מאז 2011, עובד בקרן ויקימדיה ארצות הברית, בתמיכה וקהילות מתנדבים בעולם המתפתח. בשבוע שעבר הוא זכה באות הנשיא למד מתנדב. ההצעה שעשה זה פרויקט בן יהודה, הציבור מממש את קניינו. שלום לכולם. שמי אסף ברטוב, ובאמת לפני כמעט 20 שנה התחלתי להקליד את אל הציפור של ביאליק בבית, מהמדורה של בית ספר שהייתה לי, וזה בגלל שיום לפני כן הייתי בעבודה, ועבדתי אז בפיתוח תוכנה, ורציתי לצטט שיר של ביאליק. משהו בעבודה הזכיר לי את השיר עם החתול שעושה חוזה עם העכברים, אבל לא זכרתי בדיוק ולא רציתי לך להגיד, נו, השיר עם החתול וזה, רציתי לצטט כמו שצריך. חיפשתי באינטרנט, השנה, שנת 99, זה קצת פרה-היסטורית, לתת לכם מושג, ויקיפדיה עוד לא הייתה קיימת, אתר ויינט עוד לא היה קיים, זאת אומרת, זה באמת מזמן מאוד בעידן הרשת העברית, ופשוט חיפשתי, אולי מישהו שם כבר את ביאליק ברשת, והתשובה הייתה לא, אף אחד לא שם את ביאליק ברשת, אף אחד לא שם את רחל ברשת, את אחד העם, וזה מאוד תסכל אותי, שלא יכולתי בו ברגע, בעבודה, לשלוף את השיר הזה של ביאליק. אז באותו ערב התחלתי להקליד את שירת ביאליק כדי לשים אותה ברשת. מהר מאוד גיליתי, לא כך מהר בעצם, הקלטתי כבר את רוב שירת ביאליק, ואז גיליתי שהיא עדיין מוגנת בזכויות יוצרים, אז לא העליתי אותה לרשת. אבל עברתי במקום זה, כבר הייתי ככה מושקע ברעיון, עברתי במקום זה להקליד את אחד העם, י' ל' גורדון ודברים אחרים שכן היו כבר נחלת הכלל, שזכויות היוצרים עליהם פקעו, ואותם העליתי לרשת וכתבתי למטה, אם זה נראה לכם רעיון טוב, אז צרו קשר, ככה נחלק את העבודה בינינו. זהו, ככה התחיל פרויקט בן יהודה. מה שהיה לי השראה להתחיל את הפרויקט הזה, הוא פרויקט לועזי שנקרא Project Gutenberg, זמין בגוטנברג.org, שהתחיל אותו אדם באמת בעל חזון, מייקל הארט, שב-1971, כשמחשבים היו בגודל של חדר, אמר, המחשב הזה לא צריך רק לחשב מסלולי טילים וכל מיני דברים שעשו אז באוניברסיטאות עם המחשבים הגדולים האלה, צריכה להיות פה הכרזת העצמאות של ארצות הברית, ונאום גטיסברג של לינקן, וכל מיני כאלה דברים. מזה זה התחיל, ואני כבן עשרה נהניתי, הייתי מוטב של המיזם הזה של מייקל הארט. בזכותו יכולתי לקרוא באנגלית כל מיני טקסטים שהמיזם שלו הנגיש, ולגלות, למשל, את הפותו של קונפוציוס, שנדמה לי שלא הייתה זמינה אז בעברית בתרגום, בכל אופן לא תרגום מלא. וקראתי את זה באנגלית בזכות מתנדבים של מייקל הארט, או תרגומים ויקטוריאנים לכל כתבי אפלטון, או לגלות שלואיס קארול כתב עוד דברים חוץ מ-Alice in Wonderland. וכולי וכולי. אז הפרויקט ההוא באמת שינה את חיי, ובאותו יום שתוסכלתי מהיעדר ביאליק ברשת, היה לי המודל הזה של רגע, מישהו לא שם את זה ברשת, אתה יכול להיות המישהו. ולכך זה נולד כיוזמת מתנדבים. מכאן גם נבע אקט הקופירייטינג במובן הפרסומאי שלו, היחיד בחיי, הסיסמה הזו שהמצאתי, הציבור מממש את קניינו.
קניין הציבור זה מונח אחר לנחלת הכלל, פאבליק דומיין, ואני אוהב אותו מפני שהוא מדגיש את זה שזה שלנו, זה שלי ושלכם. כן? ביאליק, שהזכויות עליו כבר פקעו, בינואר 2005, הוא שייך לכולנו עכשיו, הוא קניין שלנו, כציבור. הוא לא שייך לי יותר מלכל אחד אחר, אבל הוא שייך לנו. אנחנו הבעלים עכשיו של הקניין הרוחני הזה. והיות שהפרויקט שלנו הוא פרויקט התנדבותי, אנשים כמוני וכמוכם מתנדבים ועושים את המלאכה, זה הרבה מלאכה, הרבה עבודה, של להפיק את המהדורות האלקטרוניות האלה של יצירות עבריות. אני אוהב את הניסוח הזה מפני שהוא מדגיש את זה שאנחנו, הציבור, מממשים את הקניין הציבורי הזה. את הדבר הזה שעקרונית שייך לנו, אבל מעשית, אם לא נממש אותו, אם לא נהפוך אותו לנגיש לנו, דיגיטלית, הרי זה כאילו אינו בבעלותנו. אז זה מה שאנחנו עושים. אנחנו על טהרת ההתנדבות, כולם, כל המקלידים והמגיעים והסורקים, וגם אני, כולנו מתנדבים. והמטרה שלנו היא להפיק מהדורות אלקטרוניות של יצירות ספרות. אני אדגיש שיצירות ספרות אצלנו זה במובן הרחב של המילה. זאת אומרת, לא רק שירה ופרוזה, אלא גם מאמרים ועיון ומכתבים ויומנים וזיכרונות וגם תרגום. זאת אומרת, גם יצירות שלא נכתבו בעברית במקור, אבל תורגמו לעברית, הרי גם זו יצירה עברית. כשביאליק מתרגם, מעבד ומתרגם את דון קישוט, זו יצירה עברית, לא יצירת מקור, אבל ביאליק הוא יוצר בשפה העברית דון קישוט עברי. וכשאליעזר בן יהודה בכבודו בעצמו תרגם את סביב הארץ ב-80 יום, כן, של ז'ול ורן, זה דבר מאוד מעניין. אז יש לנו המון המון תרגומים מספרות העולם בעברית. מי שלא ביקר, מי מכם כבר ביקר את פרויקט בן יהודה? מכיר את פרויקט בן יהודה? כן, רובכם, מצוין, יופי. תודה רבה. אז מי שעוד לא ראה, או מי שמכיר את פרויקט בן יהודה דווקא הרבה שנים, בטח מכיר את האתר החיוור, הלבן, הנזירי שלנו, שאיתו היינו הרבה שנים, אבל בשנה האחרונה סוף סוף השתדרגנו, ויש לנו אתר מודרני יותר ומשוכלל יותר, הוא בהרצה כרגע, הוא עוד לא עובד כמו שצריך על ניידים, אבל תוך כמה שבועות גם זה ייפתר. וככה זה נראה, אם לוחצים נניח על ביאליק, אז מגיעים לכאן ורואים רשימה של יצירות של ביאליק, אם לוחצים על אחת היצירות, הנה השיר בתשובתי, אותו שיר שבו החתול עושה חוזה עם האחברים, שהוביל אותי להתחיל את הפרויקט. כשאנחנו מסתכלים ביצירה, יש לנו כאן בצד ימין גם סרגל כלים קטן כזה, שזה אחד השיפורים באתר החדש, שמאפשר למשל ללחוץ על לחצן הציטוט, לחצן המרכאות, ולקבל ציטוט אקדמי אבטומטי, שמאוד מסייע לסטודנטים וחוקרים, שלפעמים מתבלבלים מול משאב אלקטרוני, איך מצטטים את זה, מה הכללי, מה זה, מה מספר עמוד. אז הנה, זה כבר מציע לכם את זה בשלושה סגנונות ציטוט, אני לא יודע אם אתם יכולים לראות, APA, MLA, ASA, כלומר, מה שדורשים אצלכם באוניברסיטה, במסגרת, הנה, זה כבר מוכן לכם עם ציטוט של המהדורה האלקטרונית של פרויקט בן יהודה. ויש לנו גם לחצן הורדה שמאפשר להוריד את היצירה במגוון תבניות קובץ, במגוון פורמטים, כן? דוק, EPUB, מובי, קינדלים, PDF וכולי. כך שאפשר לקבל גם למשל רומן של ברנר, להוריד אותו לקינדל ולקרוא אותו ברכבת או איפה שאתם רוצים. כמה מספרים, יש לנו למעלה מ-13,000 יצירות. כשאני אומר יצירות, אני מתכוון יצירות. לא כרכים, לא ספרים, יצירות. שיר אחד של ביאליק זו יצירה, וארבעת הכרכים של מלחמה ושלום זו גם יצירה, אוקיי? סליחה? מישהו מה? בוודאי. מלחמה ושלום, בתרגום יוסף אליהו טרייבוש, נמצא בפרויקט בן יהודה, כמו גם החטא ועונשו בתרגום ברנר, כמו גם האליאדה והאודיסאה בתרגום צ'רניחובסקי, עם ניקוד, בוודאי. למעלה מ-250 מחברים עבריים קיימים בפרויקט, מחברים עבריים, כלומר לרבות מתרגמים, ועוד כמות שלא ספרתי של מחברים לועזיים, כן, שהמתרגמים הללו תרגמו, וכל זה נעשה הודות ללמעלה מ-1,000
מתנדבים לאורך השנים, חלקם באו והלכו, וברגע זה יש בין 150 ל-200 מתנדבים פעילים שממש עכשיו יש להם איזושהי משימת הקלדה או בגהה. וכל זה מוביל לכמיליון פעם בחודש מישהו מקבל משהו מפרויקט בן יהודה. כמו שראיתם בדוגמה של דרור, כשמחפשים משהו בוויקיפדיה, בגוגל, במנוע חיפוש, ויקיפדיה בדרך כלל מופיעה במקום הראשון אם יש ערך. בצורה דומה, כשמחפשים שם של יצירה, או לפעמים גם יצר, פרויקט בן יהודה מופיע בעמוד הראשון, גם אם לא במקום הראשון, בעמוד הראשון. זאת אומרת, זו דרך עיקרית שבה אנשים מוצאים טקסט, יצירה, כשהם מחפשים אותה, וגם ויקיפדיה העברית עצמה משרתת גם אותנו כמו שהיא משרתת את המטרופוליטן, כי היא מפנה אנשים, הם קוראים ערך על ביאליק, ואחד הכישורים למטה אומר לכתבי ביאליק בפרויקט בן יהודה. אז אני רוצה להציע לכם בקצרה את הרעיון שהפרויקט הוא סיפור הצלחה. המטרות שאנחנו ניסחנו לעצמנו, ריכזנו אותן בשלוש מטרות: שימור, הנגשה וחשיפה, והם בעינינו שלושה שלבים באים לעקב בצד אגודל. קודם כל שימור, עכשיו אנחנו לא גוף שימור כמוכם, אבל אנחנו יודעים ורואים במו עינינו שחטיבה עצומה של הספרות העברית, במיוחד מאמצע המאה ה-19 בערך, ספרות ההשכלה, ספרות התחייה המוקדמת, ספרים שיצאו לאור בדפוס האלמנה והאחים רום וכאלה דברים, פיזית מתקנים, מתפוררים, גם במרתפי הארכיונים והספרייה הלאומית. עכשיו, לספרייה הלאומית יש משאבים, יש לה חדרי שימור וזה, וכנראה שהם לא יכלו לחלוטין, אבל הרבה מאוד ספרים והרבה מאוד מוסדות אחרים ממש פיזית מתפוררים, הופכים לאבק, ואם לא יעברו דיגיטציה מהר, נאבד אותם. אז חשוב לשמר, ואני אומר בפירוש, אנחנו לא גוף שימור מהותי או חזק כמוכם. אבל, אמר נועם, אין שימור בלי הנגשה, אין משמעות לשימור אם אין גם איך לגשת למה ששימרנו. נכון שקודם כל צריך לשמר, גם אם אין תקציב להנגיש, קודם כל לשמר, שלא ילך לאיבוד, אבל אחרי ששימרנו צריך להנגיש. אז אנחנו רואים בעצמנו כלי משמעותי מאוד של הנגשה. בזכותנו אנשים מגיעים ליצירות הללו, גם כשהם לא יודעים שהיצירות מעניינות אותם. הרבה מאוד אנשים מחפשים למשל סיפור ליום כיפור, נניח. הם לא יודעים מה הם מחפשים, הם מחפשים סיפור ליום כיפור. והם מוצאים את הסיפור הידוע של יהודה מתפרץ, על השריקה, על הנער והזה, אתם יודעים, כולנו מכירים את הסיפור. אבל כן, הצדיק הכפרי, אבל מי זוכר שקוראים לזה הצדיק הכפרי? מי זוכר שיהודה מתפרץ כתב אותו? נו, זה הזה עם הנער והשריקה. אז אנשים מוצאים אותו, בפרויקט בן יהודה. לא מזמן כתבה איזה מישהי, כתבה לנו, אנחנו מקבלים גם המון משוב מהציבור שהוא מאוד מרדים, מישהי כתבה, שנים אני עוברת ברחוב לוינסקי, תחנה מרכזית, ונו, לוינסקי זה רחוב כזה, ובמקרה נתקלתי בטקסט של לוינסקי באיזה פיליטון של אלחנן לייב לוינסקי באתר שלכם, ונדהמתי. זה היה מצחיק, זה היה שנון, זה היה רענן, זה היה רלוונטי לימינו. מי היה מאמין שנו לוינסקי, אתם יודעים ככה, הציונות וזה, שמות של רחובות, יש לזה איזה סטיגמה כזאת שזה אבש, שבטל קורבנו וכו'. לא, אנשים שלא היו מעלים על דעתם לשלוח יד לספר של לוינסקי, אפילו אם הוא היה להם על המדף, כי נו, זה מפעם וזה, מגלים את זה, בטעות, באינטרנט, או מישהו מפנה אליהם, או מישהו, הגברת הזאת יכולה עכשיו לפרסם בפייסבוק, תראו איזה מאמר מצחיק של לוינסקי. ועוד אנשים ששוב, מיוזמתם אולי בחיים לא היו מגיעים ללוינסקי, יגיעו ויגלו אותו. אני קורא לחומר שיש אצלנו האוצר הזנוח שלנו. אני חושב שאנחנו זנחנו חלקים עצומים מהתרבות העברית, מכל מיני סיבות שזה לא המקום להיכנס אליהן, ובגלל חוקי היצע וביקוש וכולי, הדברים הללו לא קיימים בחנות הספרים. תעשו ניסוי, גשו לחנות הספרים הקרובה למקום מגוריכם, ותבקשו את כתבי אחד העם. יגידו לכם, אחד העם זה פנייה שנייה שמאלה, נכון? אף אחד לא מבקש את אחד העם, ולכן אף אחד לא מחזיק את אחד העם על המדפים. גדול הפובליציסטים העבריים לא סופר מן השורה השלישית, ואין להשיג. אצלנו מגיעים לאחד העם. אז זה לגבי הנגשה.
אנחנו עושים עוד צעד, והוא חשיפה. וזה הכינוי שלנו לצעדים הפרואקטיביים, היזומים שאנחנו עושים כדי לקרב אנשים אל היצירה שאנחנו מנגישים. זאת אומרת, לא רק שזה יהיה שם, אלא גם לעזור לאנשים לגלות את החומרים הללו. באמצעות רשומות ביומן הרשת שלנו, מה שהערלים מכנים בלוג, באמצעות קטעי הקראה ביוטיוב, באמצעות פוסטים ברשתות חברתיות, כל מה שהילדודס עושים בימינו. ובנוסף, אנחנו עושים כמה הישגים משמעותיים בעלי השלכה תרבותית, ואחד מהם הוא כינוס לראשונה של דברים שלא כונסו מעולם. לדוגמה, יש סופר עברי, אין נשכח ולא בצדק, סופר גדול בשם אברהם רגלסון, שבילה חלק מחייו בארצות הברית, ידע אנגלית על בוריה, ובניגוד לרוב הסופרים העבריים לסופרי היידיש בארצות הברית, התעניין בספרות אנגלית, קרא את המשוררים האנגלים והאמריקאים, שחה בספרות האנגלית. והוא בשנות ה-30 היה בעל טור בדבר, צורכי פרנסה, היה שולח רשימות על משוררים אנגליים. אלו הרשימות הראשונות מסוגן בעברית, על ויטמן, על לונגפלו, על ג'ון מילטון וכו', כן? ואם היית מנוי של עיתון דבר בשנות ה-30, אולי נהנית מהרשימות המחכימות הללו של רגלסון. אבל הרשימות הללו מעולם לא כונסו באיזשהו ספר, ולכן אלא אם אתה במקרה נובר לך בארכיון של דבר, לא תמצא אותם. גם כשאתה מגגל, גם כשאתה מחפש במנוע חיפוש וולט ויטמן וכו', לא תמצא מין דיפ לינק כזה ככה לגיליון הספציפי ההוא של דבר שבו מדובר, שבו רגלסון כותב על ויטמן. אנחנו ליקטנו את המאמרים הללו, ואצלנו, ורק אצלנו בינתיים, למרות שמי שרוצה להדפיס את זה מוזמן, יש קובץ, יש סדרה שלמה של 30 מאמרים על ספרות אנגלית, מאמרים יפהפיים. כתבי דוד בן גוריון, שקיבלנו רשות מהמכון למורשת בן גוריון, כתבי בן גוריון עדיין מוגנים בזכויות יוצרים, קיבלנו רשות מפורשת להנגיש אותם באינטרנט, ואפשר למצוא אותם אצלנו, כולל דברים לא מכונסים שלו, הוא כתב הרי הרבה הרבה ספרים, אבל חוץ מזה יש כל מיני נאומים בוועידות ההסתדרות וזה וזה וזה, שלאו דווקא כונסו בספרים, אצלנו תוכלו למצוא אותם. הוצאנו לאור לראשונה כתבים שלא ראו אור מעולם, למשל מעזבונות של סופרים, דבר שיש הרבה בארכיונים כמובן, כן? למשל, הסופר אברהם שמואל שטיין הותיר בכתובים, מחזה שלם, לא טיוטה, לא יצירה, לא גמורה, מחזה שהיה אמור להיות מוצג בתיאטרון הקאמרי, ואז פרצה מלחמת סיני, והתיאטרון לא הציג את זה, אבל זה מחזה, זה לא ראה אור בדפוס מעולם. מחזה נקרא פרנק וויטו, עוסק בפרנקיסטים, ורק מפרויקט בן יהודה ראה אור. סיפור עוד יותר מדהים, משורר מימי הביניים, הרנסנס המוקדם, יוסף צרפתי, הסתובב בפירנצה בתקופה ש... מיקלאנג'לו היה שם, כתב שירה עברית יפהפייה, דן אלמגור, כשעוד למד באוניברסיטה העברית, עשה את המאסטר שלו על יוסף צרפתי, והדיר כמה מאות שירים מתוך כתב יד שהוא חקר באוקספורד וכו', והיה אמור לפרסם את זה במוסד ביאליק. אלמגור התמהמה עם האישורים וההגהות האחרונות, וזה התמסמס ככה לאורך השנים, אלמגור כבר מזמן לא מסטרנט, וזה לא ראה אור מעולם. אוקיי? זאת אומרת, כתב יד של שירת ימי הביניים רנסנס עברית, שכבר עשו עליה את המחקר והניקוד וההגהה והכל, שכבה למעצבה בבית של דן אלמגור. הוא נתן לנו את כתב היד הזה. אנחנו הקלדנו את זה, והקלדנו את הניקוד וכו', וזה ראה אור לראשונה ובלעדית בינתיים בפרויקט בן יהודה, למרות שהבלעדית לא מעניינת אותנו. רק בפרויקט בן יהודה תוכלו לקרוא את השירה הזו של יוסף צרפתי. טוב, באחרונה פרסמנו גם כמה מחזות גנוזים של תרצה אתר, באדיבות ארכיון מחוז קיפ, מרכז קיפ לספרות עברית. ובאופן כללי, זה שאנחנו מנגישים את החומרים האלה דיגיטלית, מאפשר סוגי מחקר חדשים, מאפשר לשאול שאלות מחקר שעד היום אי אפשר היה לשאול, ובגלל שאי אפשר היה לשאול, לא שאלו. אני רוצה להדגיש את הנקודה הזאת. יש סוגי שאלות שדוקטורנטים ומסטרנטים לא מהינים או לא עולה לדעתם לשאול, כי הם כבר הפנימו שאלו, זה לא שאלה שאפשר לשאול. אבל כשזה זמין דיגיטלית, פתאום כן אפשר לשאול. אפשר לעשות חתכי רוחב שהיו מפרנסים אולי 10 דוקטורטים פעם, כמו למשל ההתייחסות לעונות השנה בספרות העברית. זה נושא ענק, צריך להתחיל לקרוא את הספרות העברית. אבל כשהכל דיגיטלי, או כשהרבה דיגיטלי,
אפשר לחפש את המילים, קיץ, סתיו, אביב וכו', ובלחיצת כפתור כמעט לקבל איזשהו מדגם מאוד עשיר של ההתייחסות לעונות השנה לספרות העברית, ואפשר בכמה ערבים להשלים איזושהי סקירה של לפחות מגמות בהתייחסות לעונות השנה בספרות העברית. רק כדוגמה, לסוג של שאלה שלא היה אפשרי פעם, או קונקורדנציה. כמה קונקורדנציות יש בעברית בכלל? לא, יש, לא יודע, 15, 20, כן, יש לתנ"ך, יש לתלמוד, יש לביאליק, יש לצ'רניחובסקי, יש כמה קונקורדנציות. אבל מספר דו-ספרתי לדעתי של קונקורדנציות קיים בעברית. אם אני רוצה עכשיו קונקורדנציה לכתבי אורי ניסן גנסי, ואף אחד עוד לא הכין קונקורדנציה כזאת, זה עבודת נמלים הרי להכין קונקורדנציה. אבל כשכל כתבי גנסי כבר זמינים דיגיטלית, זו תוכנת מחשב כמעט טריוויאלית, אני אומר כמעט, כי השפה העברית היא מורכבת ויש מילות יחס וכולי, אבל תוכנה יחסית פשוטה תפיק לי בלחיצת כפתור קונקורדנציה לכתבי מי שאני רוצה, גם יוצר מן השורה השלישית, באותו כסף, כלומר בחינם. אז הזמינות הזו, אנחנו רק רואים את קצה הקרחון של מה שאפשרי כבר היום, ועוד יתאפשר הודות לזמינות הדיגיטלית הזו, ושום דבר לא משמח אותנו יותר משאנחנו רואים שמישהו חידש על גבי הפלטפורמה שלנו, ואני אתן רק דוגמה אחת מקוצר הזמן, סטודנטים באוניברסיטת בן גוריון, כמטלה סמינריונית, הלכו ופיתחו תוכנה שלוקחת שירה מנוקדת מפרויקט בן יהודה, ומפיקה מהדורת ברייל של השירה הזו. דבר נהדר שלא עלה, לא היה עולה בדעתי, אני לא חושב דברים כאלה, ותחשבו על זה, כמה שירה זמינה בברייל לעברים? אני לא יודע, אבל כנראה מעט מאוד. בזכות התוכנה הקטנה הזאת, כל השירה בפרויקט בן יהודה, ומדובר באלפי יצירות, כולל למשל כל האיליאדה והאודיסיאה, על הניקוד שלה, פתאום זמינה ואפשר לקרוא אותה בברייל, בחינם. זאת אומרת, בהשקעה החד פעמית הזאת של הכלי הזה. זו דוגמה לסוג של חידוש שלא בא מפרויקט בן יהודה, לא עלה בדעתי האישית, אבל בזכות הפלטפורמה שאנחנו בנינו, פתאום אפשרי. יש לנו נוכחות די חזקה באינטרנט העברי, אני שמח שרובכם כבר מכירים את הפרויקט, נתקלו בו, יש לנו שיתופי פעולה עם ידידינו בספרייה הלאומית, עם ויקיפדיה העברית, עם יד ושם, גופים אחרים, מרצים וחוקרים משתמשים באתר באופן קבוע, ואני חושב שמדד מסוים של הצלחה הוא גם זה שהפרויקט מעודד הרבה אהדה ורצון טוב. אין לנו שונאים לפרויקט בן יהודה, וזה נחמד. והוא רק בין 19 עוד מעט 20, ואנחנו נעשה חגיגות מסודרות לשנת ה-20 באזור ינואר. ורציתי רק להראות שיש לנו באמת ערוץ יוטיוב שבו אנחנו מנגישים גם הרצאות שאנחנו נותנים, אנחנו מקיימים בדרך כלל אירוע אחת לשנה, ובו מדברים על יצירות מן הפרויקט, יש לנו כל מיני דוברים אורחים. ויש לנו גם מיזם של אנשי רוח ותרבות מקריאים יצירות מן הפרויקט, זה במסגרת התוכנית שלנו לחשוף, לעודד אנשים להשתמש ביצירות. אנחנו מזמינים זמרים, יוצרים, מתרגמים, סופרים, פרופסורים, לבחור איזושהי יצירה מן המאגר ולהקריא אותה, וביוטיוב אתם יכולים לשמוע את ההקראה, לראות גם את הבן אדם מקריא, ולראות את הטקסט נגלל בצד ההקראה, כדי שתוכלו גם לעקוב. ובכך אנחנו חושפים אנשים לטקסטים האלה. עוד מיזם גדול שלנו זה הנגשת מילון אליעזר בן יהודה, עדיין המילון המקיף ביותר בשפה העברית, לפחות עד שהאקדמיה תשלים את מילון ההיסטוריה הגדול. ומילון אליעזר בן יהודה הוא מילון מורכב, יש בו צרפתית וגרמנית וערבית, מכתב ערבי, ויוונית, מכתב יווני, זה טקסט מאוד מורכב. ואנחנו מנגישים אותו לאט לאט ובזהירות, כי זה מילון, ואנחנו רוצים שהוא יהיה מוגה שלוש פעמים, כל ערך עובר שלושה סבבי הגהה, כי זה מילון, כי אם כבר פתחת מילון אתה רוצה שזה יהיה מדויק. ואנחנו איפשהו באזור האות מ', אם אתם רוצים לעזור אתם מוזמנים. ומה מונע מאיתנו לעשות אפילו יותר? קודם כל חסרים לנו מתנדבי הגהה, יש לנו הרבה מתנדבי הקלדה, והגהה היא דבר שדורש איזשהו מבנה נפשי מסוים שלא כולם נחנו בו, ואנחנו צריכים עוד מתנדבי הגהה. עוד דבר שאנחנו צריכים זה גישה לספרים נדירים, ספרים שאנחנו לא מצליחים פיזית להניח עליהם את היד כדי לסרוק אותם, כדי ליצור מהדורה דיגיטלית, ובכך חוסרים לנו פה ושם גם הספרייה הלאומית, גם ספריית אוניברסיטת תל אביב. ומאוד חשוב, יצירות יתומות, שהוזכר כאן כבר,
אנחנו מאוד אסירי תודה לספרייה הלאומית ולכל מי שעזר בחקיקת החוק החדש, תיקון לחוק זכויות יוצרים, שמאפשר לנו, או יאפשר לנו עוד מעט, להנגיש מחדש חטיבה עצומה של הספרות העברית, שנתונה בין הפטיש לסדן. מצד אחד היא לא מסחרית, היא כבר לא זמינה בחנויות, היא לא תצא לאור יותר לעולם, ומצד שני, יש עוד 20, 30, 40 שנה של זכויות יוצרים שלא מאפשרות לנו להנגיש אותה לציבור. בזכות החקיקה החדשה, אנחנו ממש בימים הקרובים נצא בהודעה ציבורית, פומבית, כנדרש, שתגיד, אנחנו, פרויקט בן יהודה, לא הצלחנו לאתר, ועשינו מאמצים, לא הצלחנו לאתר את בעלי הזכויות על כתבים של היוצרים הבאים, אנחנו נותנים חודשיים לציבור, ואנחנו נפיץ את זה, נפרסם את זה, נותנים חודשיים לציבור, לתת לנו קצה חוט למי בעל הזכויות, והיה ולא יימצא, אנחנו ננגיש את היצירות הללו בין שם, האינטרס הציבורי, כמו שנועם היטיב להסביר, החוק זכויות יוצרים נועד לקדם את האינטרס הציבורי. כדי לקדם את האינטרס הציבורי הוא מגן על חירויות היוצר וכו'. האינטרס הציבורי הוא האינטרס העליון, ולכן החוק, התיקון הזה נכון, ואנחנו נוכל בעוד כמה חודשים להתחיל להנגיש חומרים של יוצרים עריריים, יוצרים שלא ידוע מי מחזיק בזכויות וכו', לפעמים 40 שנה לפני שפוקעות הזכויות, ולהחזיר אותם למחזור הדם של הספרות העברית. טוב, אני רוצה להגיד עוד מילה, כמה דקות? דקה. אז אני אגיד מילה ממש על ההשלכות התרבותיות של הפרויקט. קודם כל, זה שהוא קיים הוא איזשהו נוגדן נגד שכחה ספרותית. בזה שאנחנו מחזירים, נתתי כבר את הדוגמה של לוינסקי, של רגלסון, אנחנו מחזירים כל מיני יוצרים שבסדר, לא יהפכו לרבי מכר, הם לא מאיימים על מאיר שלו, אבל הם גם תרמו משהו, ואפשר להגיע אליהם שוב, מה שנקרא discoverability בז'רגון, כן? גילוי. יכולת של מישהו לחפש משהו בלי שהוא שמע בכלל על רגלסון או על טוויוב או על יוצרים אחרים ולמצוא אותו. אחת היצירות הכי נקראות באתר היא ספר די נשכח שנקרא אוצר המשלים והפתגמים, את ישראל חיים טוויוב. למה כל כך... מה? זה ספר חשוב, אבל אף אחד לא יודע שהוא מחפש אותו. מה מחפשים? מחפשים לא תחסום שור בדישו בגוגל, כי לא מבינים מה אומר הביטוי הזה, ומוצאים אותו באוצר המשלים והפתגמים של טוויוב. עכשיו יש המון ספרים אחרים של פתגמים וזה, אבל הספר של טוויוב באינטרנט, בפרויקט בן יהודה, אז אליו מגיעים, אותו מוצאים. אגב, גם הקוראן בעברית הוא אחד היצירות הנקראות ביותר באתר, שזה מאוד מעניין בעיניי. רק לסבר את האוזן, אלו, סליחה, רציתי להגיד עוד מילה. אתם זוכרים את ה... בשנות ה-90, רזי ברקאי הבטיח שהוא יעלה לשידור את האחראי על האינטרנט, וככה כולנו צחקנו עליו איזה שבועיים, אין כזה דבר אחראי על האינטרנט וזה. אז מרגע שאני העליתי את כתבי גנסין לאינטרנט, אני נהייתי האחראי על גנסין. עכשיו, זה מאוד מצחיק אותי. אין לי אפילו תואר ראשון בספרות עברית. אני סתם חובב, אני סתם אחד שרצה שהדברים האלה יהיו באינטרנט. ואנשים כותבים לי ומניחים שאני בר סמכה לשאול אותו שאלות טכניות מדויקות, האם גנסין פרסם את המאמר הזה בתאריך הזה והזה? כמובן כותבים אליי גם תלמידי ח' 2 שמבקשים שאני אעזור להם למצוא את הממצאים האמנותיים בשיר. אבל יותר מצחיקים אותי החוקרים הרציניים. יותר מצחיקים אותי אבל פרופסורים וחוקרים שמניחים אוטומטית שבצד השני של האימייל הזה שפועל בן יהודה יושב מישהו שיכול לענות להם על שאלות, אני כמובן משתדל, אבל הרבה פעמים אני מאכזב אותם ואומר, אני מפנה אתכם לספרייה, אני מפנה אתכם לארכיון, אני רק העליתי את זה לאינטרנט. אבל שוב, זה מוכיח נקודה שכבר עלתה פה, מה שלא באינטרנט כאילו לא קיים, כאילו, כי עדיין צריך ארכיונים ועדיין צריך ספריות, ואני לפחות, לי לפחות, בדיוק בגלל שאני מתעסק בזה, ברור לגמרי כמה דברים עדיין אין לי באינטרנט. אבל בשביל רוב האנשים, ברגע שזה כרוך בלקום מהכיסא, אם אני לא מצליח למצוא את זה כאן, עכשיו, בגוגל, אני מבטל על זה, אני עובר הלאה, זה לא ייכלל בסמינריון שלי. וזו החשיבות. לאורך השנים השתמשו בפרויקט באופנים מפתיעים, למשל, יש איזו גוברת שמפעילה בית אנד ברקפסט כזה בדרך לאילת,
והיא אמרה לי, היא כתבה לי מכתב נרגש ואמרה, בזכות הפרויקט גיליתי דבר מדהים, אלוף בצלות ואלוף שום. אז אתם מכירים, אולי היא לא הכירה, היא גילתה את זה, קראה את הטקסט הנהדר הזה של ביאליק, נגנבה לגמרי, והיא אמרה, מאז אני מכינה ארוחות בסימן שום לאורחים שלי ב-B&B, וזה שוס היסטרי, אני מזמינה אותך. אז אני עדיין לא הספקתי להגיע. אבל זה מאוד מצא חן בעיניי כסוג של, של דבר. ושוב, לגברת הזאת אולי אפילו יש כתבי ביאליק בבית, אבל היא לא שלחה את היד לעיין בהם בזמן האחרון. הלחנה של שירים. היו כמה וכמה מיזמים של הלחנת שירת ימי הביניים בשנים האחרונות. הרבה מהמוזיקאים שחיפשו מה להלחין, חיפשו טקסט, להתחבר אליו, נעזרו בפרויקט בן יהודה וממשיכים לעשות את זה. ועוד דבר שמחמם קצת את הלב, הרבה אנשים מחוץ לישראל משתמשים בפרויקט בן יהודה, במקומות שאין להם גישה אפילו לספרייה עירונית, שלא לדבר על ספרייה אקדמית או ארכיון. וזה החל משליחי עלייה בכל מיני מקומות שנעזרים בפרויקט למצוא טקסט על חנוכה, או טקסט על פורים, או טקסט על whatever, וחלה במחלקות לספרות עברית, באוניברסיטאות מכובדות, שלא הצליחו לגייס אוסף ספרות עברית ראוי באוניברסיטה, אבל מלמדים ספרות עברית וקוראים ספרות עברית, ולגמרי נסמכים על המאגר של פרויקט בן יהודה, ואנחנו מקבלים מהם הרבה מכתבי תודה. רק לסבר את עיניכם, זו רשימה מאוד חלקית של יוצרים שנתנו לנו רשות להעלות את כתביהם לפני פקיעת הזכויות, כולל יוצרים שהתחו לעולמם רק בשנים האחרונות, כמו אהרון אמיר, אהרון מגד, יוסי שריד ואחרים, ואת הטקסטים האלה אתם כבר יכולים למצוא בפרויקט בן יהודה, כלומר זה לא רק השכלה ודברים ישנים יותר. וגם הנשיא בירך אותנו. זה לא אפרופו הפרס שזכינו בו בשבוע שעבר, אלא זה אפרופו העלאת כתבי אביו. רובי ריבלין, עוד כשהיה חבר כנסת, נתן לנו רשות לכל כתבי אביו, יוסף יואל ריבלין המזרחן, והעלינו את הקוראן שלו, ואת אלף לילה ולילה שלו, וכו' וכו', ועל זה הוא מברך אותנו כאן. ארכיון שלו וארכיון העיר ירושלים. אוקיי, כן, הוא חוקר גדול של, של ירושלים. ארכיון שלו, יוסף יואל ריבלין. ואפרופו זה, הדבר האחרון שאני רוצה להגיד לכם, זה שאתגר הארכיונים, אנחנו בוודאי עוד לא פיצחנו. כמו שראיתם עד עכשיו, זה הרוב מקביל לעבודה של ספרייה, של כרכים, של ספרים, של יצירות. איך מתמודדים עם תיק ארכיוני, איך מנגישים אותו במסגרת דומה לפרויקט בן יהודה, זו שאלה גדולה, שלנו, אנחנו חובבנים, אין לנו תשובה לזה, אבל התרשמותי היא שבינתיים, גם לרוב הארכיונים אין עדיין תשובה מוחצת לזה. איך לעשות את זה נגיש ונכון באינטרנט, מעבר לשיקולים החוקיים והתקציביים, יש שאלת שמישות, שאלת מה הדבר הנכון לעשות עבור המשתמשים, ואותנו מאוד מעניין לשתף אתכם פעולה. אז מה שאנחנו מביאים איתנו, זה חוזקות שלכם אולי הם. יש לנו הרבה מתנדבים שאוהבים את המטריה, שרוצים לעזור, שיש להם זמן. זמן ויכולת להקליט ולנקד וכו', ויש לנו יכולת טכנולוגית, פיתוח תוכנה, תחזוק אתרים וכו', ואנחנו עובדים בחינם. אנחנו מתנדבים. אז תקציב הוא לא החסם ללעבוד מולנו, ואני מזמין את כולכם, מי שרוצה, להתחיל לדבר איתנו על מה אפשר לעשות ביחד, אנחנו נשמח. ורק רציתי להראות לכם תמונה לסיום. ביאליק אמר לפני כמעט 100 שנה, כל העבודה החשובה הזאת, עבודת החינוך והספרות, הייתה תלויה בהתנדבותם של יחידים. ואני אפרט מכם בתמונה של צעיר מתנדבים, שסורק כאן ספר של סוקולוב, לימדנו אותו להפוך דף, ללחוץ על הכפתור, הוא היה מרוצה, עבד בערך שעתיים. תודה רבה, הנה האימייל שלי.